פרשת השבוע, ויהי יצחק בן 40 שנה, וכתוב אין ויהי אלא לשון צער. מה זה לשון צער? שהתחתן עם רבקה זה צער? מצא, אישה מצא טוב. אבל מה, יש פה עניין, וכתוב את רבקה בת בתואל ארמי. ארמי אותיות ארמי, בת רשע. ככה בת תלמיד חכם, איך הוא לוקח בת כזאת, בת לזה. ואחות לבן. בודקין באחיה, בודקין באחיה, איך לוקחים אחות של אחד כזה? מפדן ארם, מקום של רשעים, איך לוקחים, איך אתה לוקח בחורה משם? אלא מאי, מה שחזל אומרים לקחת בת תלמיד חכם, ובודקין באחיה, זה הכל בגיל 18, 20, אז אומרים, יש כאלה לא רוצה לקחת בעל תשובה, כי היא בעלת תשובה, וההורים לא שמרו תרת המשפחה, זה נקרא פגום, אבל זה לא איסור לקחת פגום. זה בגיל 18, זה בעיה. בגיל 18 תיקח הכי יפה. עד 20. עברת גיל 20, אין הדברים האלה. לא משנה מי האבא, מי אח שלה, מאיפה היא גדלה. אם הקרן בסדר, בחורה בסדר, יראת שמיים, אישה... לא להסתכל, זה הכל לפני גיל 20. כי אחרי גיל 20, הקדוש ברוך הוא מקלל. טיפה חוכם של מי של לא מתחתן אחרי 20. זה כל הדברים האלה נקרא, זה. ולכן אני ראיתי משהו, סרטון רץ מרב חיים קניאבסקי. איזה בחור בא, שואל אותו, כבוד הרב, כתוב בודקין באחיה. מה צריך לבדוק? אומר רב חיים, אם הוא בחור נורמלי. אז הוא אומר לו, מה זה נורמלי? הוא אומר, בחור שלומד תורה, זה נורמלי. אז הוא אומר לו, הרב, ואם יש אח נורמלי ואח לא נורמלי, מה עושים? אז הוא אומר לו, תעשה חצי שידוך. ואז הוא אומר, שהרב ייתן לי ברכה. אומר, ברוך שפוטרה אני. אז התפלאתי, למה הוא צוחק עליו? הוא שאל שאלה טובה, מה עושים עם אח כזה ככה, אח כזה ככה? אבל הבנתי, זה בחור אחרי גיל 20. מה אתה משגע את השכל? תתחתן! זה מדברים בשבילך? זה מדובר בשביל רב חיים קרס על הבחורים הליטאים שלומדים בישיבה ומתחתנים בגיל 25. אחרי, אומר בן 18 לחופה, ואחרי 20 זה השם ישמו. מה אתה משואל פה שאלות? מה אתה משגע את השכל? אז ויהי יצחק אם ויהי לשון צער מסכן, הוא היה בן 40. בגיל 40 אין דברים האלה, זה מה שהתורה רוצה להגיד לנו. בת בתואל, שיהיה אבא זבל בתואל, שיהיה אחות של רשע לבן ארמי, מקומה לא משנה. בגיל 40, מגיל 20 אין כל הדברים האלה. תסתכל על הקרן וזהו. ועוד משהו קטן, אני אגיד, יש עוד משהו. אתה נשוי? כן. שיהיה לך הרבה גט מגזון פרנסה נחת. אמן. עוד משהו. זה אחרי זה אנשים יראו את זה, אני בכלל בנו מסריט שעוד אנשים ישמעו את זה. אז יש פה עוד משהו, אתה יודע, בדרך כלל, למה צריך לבדוק? כי פעם אתה יודע, כל כבודה בת מלך פנימה, אתה לא יכול לבדוק את הבת בעצמה. פעם הבת היית בבית, אתה בודק את זה דרך האבא, דרך האחים, דרך הזה. אבל היום אתה מכיר את זה. אז אם אתה יודע שהיא אישה בחורה יראת שמיים, לאו כפוך כמו שרש"י מסביר, בת של אחד כזה, אחות של אחד כזה, גדלה בסביבה כזו, ועירת שמיים, זה עוד יותר טוב. במקום שבעלי תשובה עומדים. זה מה שרש"י אומר, וכי לא ללמד עכשיו אפילו שזה, ולא למדה ממעשים. זה השם יעזור, שיהיה לך גפן, גזון, פנסה, נחת. בני כמה ילדים שלך כבר? 3 בנים. בני כמה? בין 9, 10, ועוד בר מצווה בצו, שבת הגדול, בעזרת השם. שבת הגדול? ואולי אני אבוא לבר מצווה, ניתן דבר תורה, נעשה איזה שיר, יש לי שירים לבר מצווה. אתה רוצה, ככה ניתן לך את הטלפון, תזמין אותי לבר מצווה, ואולי אני אבוא, אולי. בעזרת השם, בטח. שבת הגדול. שבת הגדול, זה שבת הגדול, שבת הכי גדול. עכשיו, שבוע קשור לפסח, אתה יודע למה? למה? כי גנבו את הברכות, זה בליל הסדר. כן. למה גונבים את הפיקומן? בליל הסדר זה הזמן ש... הברכות זה היה בליל הסדר. למה? זה היה בליל... אתה לא יודע, בטח. רש"י מביא, זה היה ליל הסדר. למה שני גדיים? אחד בשביל קורבן פסח. כן. ואחד בשביל הקורבן חגיגה ובשביל המחמין. כן, כן. אז תצטרך להיות על הסובה.
וגנבו, ולכן גם גנבים את הפיקומן, כי הפרחות זה גם כן גנבו ככה. גנבו, כאילו גנבו. אז השם יעזור וייתן לך אלוקים, וייתן ויחזור וייתן, תהיה עשיר גדול, ולא יחסר לך שום דבר עד 120 פלוס. ואם ירצה השם ייתן לך טלפון, אתה יכול להזמין אותי, יש מצב שאני אבוא בשבת הגדול, שבת הכי גדול. השם יעזור, אמן, שנזכה לכל הישועות. אמן, אמן.